מנהל שלא חושב מראש על חוסנו של הארגון שלו בשעת משבר, לא יוכל לצלוח אותו בבוא העת. שלום לכם, שמי לבב ילון ואני, יחד עם נורית דבוש, עומדים בראש ההתמחות בחוסן לאומי וארגוני בקריה האקדמית אונו. יש משהו שבוודאות יקרה בארגון שלכם בשלב זה או אחר, במוקדם או במאוחר. משבר משמעותי. זה יכול להיות אירוע פנימי, חיצוני, ארצי או בינלאומי. כזה שצפית או כזה שמפתיע. האם הארגון שלך מוכן למשבר הבא? האם כל המערכות ערוכות לקראתו? מדברים באותה שפה? ממה מורכב החוסן שלכם? החוסן שיעזור לכם להתמודד עם האירוע בצורה הטובה ביותר ולהתאושש מהר ולחזור לפעילות רגילה? על כל ארגון, ממשלתי או אזרחי, לתכנן ולבנות את החוסן שלו לקראת מצבי המשבר, בין שמדובר במדינה, בקהילה, בארגון עסקי או בעמותה. על כל מנהל ללמוד לנהל את החוסן הארגוני שלו כדי שידע לנהל משאב זה בעת הצורך, ואת זה תלמדו אצלנו. בקריה האקדמית אונו תקבלו מערכת כלים ניהולית, תפעולית, אופרטיבית, כלכלית, תקשורתית ומשפטית כנדרש כדי לדעת לתכנן ולבנות חוסן ארגוני לקראת המשבר הבא. זהו תואר ייחודי שנלמד רק בקריה האקדמית אונו והוא משלב לימודים מעשיים הכוללים מפגשים אנשי מפתח בתחום החוסן הלאומי והארגוני וכן ביקורים בגופים הרלוונטיים. תהיו בשטח, תסיירו בארץ ותפגשו אנשים מהתחום. ההתמחות תיתן לכם כלים אמיתיים להבנה, לפעולה ולשינוי בתחום החוסן הלאומי והארגוני המתפתח. זכרו, מי שמתכונן למשברים יכול למצוא בהם הזדמנות ולצאת מחוזק.